חיים ואחיות יקרים, ערב שבת שלום, שבת פרשת פנחס. פנחס בן אלעזר בן אהרון ובן שבט חמתים מעל בני ישראל וקנות קנאתי בתוכה ולא כיליתי את בני ישראל וקנאתי לכן אמור, הנני נותן את בריתי שלום. והייתה לו וזרוע אחרי הברית כעולת עולם תחת אשר קינא לנו וכפר על בני ישראל. רבותיי, פנחס עשה עבודה גדולה. פנחס מסר נפש כדי להציל את עם ישראל. ממה? דבר נורא והיום מקליה בגלל שאלוהים של אלה שונא זימה. וכולנו נמצאים כאן רבותיי במצב של קיץ, חוממים בחוץ. מה שקורה ברחובות, רק שהשם ירחם עלינו. הפריצות, אין רגע ללא פגע. אין צעד שאדם הולך ברחוב ושם ירשמו. ולכן כולנו צריכים להישמר ולהיזהר, לשמור על עצמנו, על ילדינו. לדעת שמראות האסורות זה דבר נורא והיום. זה משחית את האדם מנפש ועד בשר. אדם יכול ללמוד תורה, חזק, מראה אחד יכול לפרק אותו ולא להשאיר ממנו כלום. ראייה אחת אסורה. ולכן, עוד מעט יהיה בין הזמנים גם של בתי של בני הישיבות. לאן הולכים? איפה מסתובבים? מה רואים? צריך מאוד להיזהר. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שזה בנפשנו הדבר. ילד יכול לחזור מהישיבה, טעון תורה, ופתאום חיי הגמר בן הזמן, הוא לא רוצה לחזור לישיבה. גם הוא ראה מה שראה, פתח לו העיניים, פתאום הוא רוצה משהו אחר, הוא לא רוצה תורה, ופתאום שואלים למה, מאיפה זה בא. זה לא בא מהירח. זה לא בא מהירח. זה בא מיצר הרע שחדר לתוכו. אין אדם חוטא להם כנכנסה ברוח שטות. מאיפה נכנסת ברוח שטות? מהעיניים. והיית משוגע, ממה? ממראה עיניך. מה זה נהיה אדם משוגע? ממראה עיניו, אומר אחד האדמו"רים. מזה אדם נהיה משוגע, באותם ראיות אסורות. לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת. לשקול את דברינו ממש בפלס. לאן הולכים? מקום הזה טוב, לא טוב. כשהם הולכים לצפון לפעמים, עכשיו זה לא רלוונטי כי יש שם מלחמה. בגדול אני אומר, הולכים לקייקים. מה הולך בקייקים? איזה פריצות. מה זה מקום מתוחה? באים נשים, באים חילונים, שם יצילנו. או כל מיני מהמאגרי מים ש... ושהשם ירחם מה קורה שם. צריכים להיות חכמים, לדעת לאן מותר ללכת ולאן אסור ללכת. אפשר ליהנות בדרך הנכונה והישרה, אפשר להינפש, הכל בסדר. אבל תמיד צריך לשמור על הקו הנכון ועל קו ההלכה, כמו שהתורה מצווה אותנו. ואז ודאי, בעזרת השם יתברך, זוכים לכל הברכות. יהי רצון שנזכה באמת לעבור את הקיץ הזה בשלום, בהצלחה רבה. הקיץ הזה יהיה נקי וחרקים, כמו שאומרים. יהיה נקי מכל החרקים האלה שלא יכנסו לראש, נזכה לגאולה שלמה, שבת, שלום וברכה, יזכו וימצאו.